סיפור מהחיים, נסעתי בלילה, דני, רואה שביל אדום, יפה, תשים לב, תשים איתו, רואה שביל אדום, רואה שביל אדום, ביניהם יש איזה רווח, לא הבנתי למה, אז בואו נעלה לארץ. אנחנו עולים על הער, יש שביל מסודר, עמודי חברות חשמל, פתחו שביל, אני אומר, דני, עצור! משהו פה לא מצליח לי, אני לא רואה, לא רואה מה קורה. עוצרים, אחד, שתיים, שלוש, דום של 100 מטר. במפה קשה מאוד לראות, פשוט זה נעשה שביל, לא שמו תמרור, לא כלום. בום! אסון. מי שזוכר, היה דבר כזה בהר, הר גוונים, יד מצפה רמון, היה שביל של חשמל, חסרו, זהו, מפול. היה בחור אחד מאופנוע פה באזור, רכב על הכביש, חפרו לחפירה של חרבונות פרסידים, הוא עף למטה. קיצוץ, אני שמתי סימני אזהרה. מקסימום אנחנו נתקרב ויהיה יותר קל. שבילים, שביל ישראל, לבן, כחול, כתום חום. לבן, צבע לבנון, כחול, נחלים, כתום, צבע דרום. לפי מעל למעלה, מעל למטה, אתה יודע, צפונה או דרומה. מיועד לרגל.